שלום לכולם, אנחנו עומדים ערב שביעי של פסח, היום שמסיים את חג הפסח, היום שהמיוחד שבו זה היה נס קריאת ים סוף, בדיוק לפני 3,335 שנה. לפני שאני אתחיל את דבר תורה אני רוצה להקדים כמה דברים. מומלץ מאוד להיכנס ליוטיוב לראות שלושה סרטונים של ארכיאולוגים לא יהודים שבדקו את הנושא של יציאת מצרים וקריאת ים סוף וגילו בצורה ברורה ומוחלטת שהיה נס קריאת ים סוף. מצאו את המרכבות של פרעה שבבדיקות DNA גילו שהתאריך שלהם זה לפני 3,300 שנה. היה ארכיאולוג בשם דוקטור מולר, 1995 חקר את הנושא, טים מהוני, מומחים ארכיאולוגים, שבדקו את הנושא. מצאו גם פפירוס מצרי, מלפני 3,300 שנה, שמתאר את עשרת המכות. כך שהדברים הם מעוגנים גם על פי המדע. אנחנו גם מאמינים, בני מאמינים, כל מה שכתוב בתורה האמת, אנחנו לא זקוקים להוכחות, אבל יש כאלה שזקוקים להוכחות ארכיאולוגיות, אז יש הוכחות ארכיאולוגיות של מרכבות, עצמות של סוסים, פרסה של סוס, שנמצאה בעומק של 80 מטר, ושבדקו אותה בבדיקה מעבדתית, וגילו שזה היה לפני 3,300 שנה בדיוק זמן קריאת ים סוף. מה קרה בקריאת ים סוף? מה היה פה הנס הגדול? המים בים סוף ניצבו כמו חומה, כמו שכתוב בתורה בספר שמות, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. שואל הרבי מלובביץ' שאלה, מדוע צריך נס כזה בתוך נס? אם אלוקים רצה להציל את עם ישראל מידי המצרים שרודפים אחריו, היה יכול להפיל עליהם מגפה כמו שהיה בזמן סנחריב וחזקיהו, בא מלאך השם, יקע בהם 180 אלף, הקדוש ברוך הוא מטיל עליהם מגפה וזהו, מביא להם איזה צונמי, שוטף אותם, חסר לאלוקים פתרונות. למה צריך שהמים יעמדו כחומה מימינם ומשמאלם משני הקווים? הרבי מביא את המדרש, יש מדרש מעניין של חז"ל, שבאו המקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של עולם, מה השתנו אלו מאלו? מדוע אלו ניצלים ואלו טובעים בים? הרי גם בני ישראל, חלק מהם עבדו עבודה זרה, אין להם זכויות, אין להם כלום. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תרגעו, תרגעו, תרגעו. המים להם חומה ממינם ומשמאלם. אתם יודעים מה זה מים? אין מים אלא תורה. התורה היא חומה בצד ימין, כמו שכתוב מימינו יש דת למו. התפילה זה קו השמאל, קו הגבורה. יש גרסה שזה התפילין שמניחים בשמאל. זה החומה של עם ישראל. בזכות זה עם ישראל ינצלו. הם הולכים עכשיו לקבל את התורה, והחומה שלהם זה התורה, והתפילה או התפילין, שהם אמורים לקבל עליהם. שואל הרבי, למה צריך שני דברים? מספיק תורה, תורה מגינה ומצילה, למה צריך שניים? אומר הרבי, רעיון נפלא, רעיון מאוד עמוק. עבודת הבורא צריכה לעשות בשני קווים מנוגדים, קו ימין וקו שמאל. יש אנשים בטבע, הם עובדים רק בקו אחד, קו ימין, קו החסד, כך הם עובדים את השם, אבל זה לא נקרא שהם עובדים את השם. לעבוד את השם אמיתי צריך גם לעבוד בקו שמנוגד לאופי שלך, שהוא הפוך מהטבע שלך. יש כאלה שרגילים רק בצד שמאל, תעבוד את השם גם בקו ימין. תעבוד בשני הקווים, למה? מה קרה בקריאת ים סוף? בקריאת ים סוף התגלה העלם שהיה מסותר בעולם. העולם מסתיר על הכוח האלוקי שמחיה אותו. העולם מסתיר על אלוקות. קריאת ים סוף זה היה גילוי של ההסתר, גילוי של העלם.
גילוי, התגלה הכוח האלוקי הבלי גבול שמחיה את העולם, מהווה אותו, מחדש אותו וברא אותו ומנהיג אותו ושליט עליו. יש בורא לעולם והוא עושה מה שהוא רוצה. הוא בעל הבית על העולם. כדי להגיע לבלי גבול הזה, גם האדם צריך לגלות בלי גבול. אדם צריך לגלות את הכוחות הבלי גבוליים שבתוכו. אדם צריך לעבוד את השם בשני הקווים, גם בקו הימין, גם בקו השמאל, וכך הוא מזרז את הגילוי האלוקי הגדול, שהוא בלי גבולים, מעל הגבולות, מעל הטבע. וזאת ההכנה גם לביאת המשיח שיבוא במהרה בימינו. בשביל של פסח אנחנו מתכוננים לביאת המשיח, אנחנו נאכל סעודת משיח, נשמח, נתחזק באמונה למרות הקושי, למרות החושך, למרות השעיבוד, כמו שאבותינו במצרים לא איבדו את התקווה והאמינו בגאולה, אנחנו גם מאמינים שהגאולה קרובה לבוא, והיא בוא תבוא בעזרת השם, בקרוב ממש, אמן ואמן. חג שמח ושבת שלום לכולם.